מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי וזה... דד לופ. מה זה דד לופ? אין לי שם שום מושג. אבל יש אותו עכשיו הפלוס, הוא יצא בדיוק לפני שנה, הסתכלתי בגוגל, יש לו 81% אוהבים את המשחק, וכל השאר לא אוהבים את המשחק, זאת אומרת 81% זה חצי קלאץ', בוא נגיד ככה, נראה לי משחק חצי קלאץ', כי 90 ו... זאת אומרת שמשחק סבבה, אבל 81% זה ממש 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 קצת. בוא נתחיל, אין לי שם של מושג, מה זה המשחק הזה, אם יש פה ירי, אם יש פה רחקום לא, נשקים, זאת אומרת זה יריות וכל מיני חרטות כאלה, אבל דד לופ, לא יודע, הופה, מי זאת? הפעם האחרונה, אתה לא זוכר? גברת, אין לי מושג, מה זה? הרגע אותו. זה כל המשחק, כאילו מי שיורק אותך כל שנייה ואתה קו? קום, קום, מה אתה לחוצי? עוד פעם תראו אותך. מה זה היה? זה יין? שתיתי כל כך הרבה יין? מי לקח? מי שתף כלי? אני צריך לשתות איזה משהו. להתרענן. כל פעם שיורקת אותו הוא מופיע פה עכשיו? איך הגעתי פה לעזאזל? ביתה. מה זה כל החרטות האלה? מה אתה רוצה? זה לרוץ מהר. זה ביתה. יש פה גליץ'? כן, יש פה גם גליץ'. מה זה? בוא נהיה פה זה. ביתה. break the loop לשבור את הלופ? nope that's there I'm seeing it man איזה לופ לשבור? לא הבנתי, כל פעם שהוא מת זה הלופ? איקסטיק, who are you? who מי אתה? my name, איפה אני יודע? my name, son of fuck, what the fuck's my name? בקבוק? אפשר לזרוק את הבקבוקים. מה יש פה עוד? מה זה כל השאלות האלה? מאיפה אני יודע מי אני, מה אני? מה אני? מאיפה אני יודע? רק התעוררתי אחי. מה, צריך לפגוע בזה כאילו? איפה אני? יש פה נשק או משהו? בטוח חייב להיות פה איזה נשק משהו. מי זה? שקט רדיו. אופה, כל מיני קופסאות. אה, זה תחמושת, תחמושת, אם יש פה תחמושת, יש פה נשק, איפה הנשק? הנה, ידעתי. נו, מה, אתה מסביר לי איך לראות, ארצי? Infantry machine pistol. Why do I know this? Oh, okay. מאיפה אתה יודע להשתמש בזה? אני גם בדיקה דורים עד הסוף. בוא נתחרה, בוא נראה קצת, אוקיי, צריך לפגוע בזה. בוא נו, יש לו זה. אה, הוא לא זז בכלל. אני צריך לשים לו כוונת. צריך לשים לו איזה כוונת אופטית וזה יהיה מצוין. לא, יש לו שליטה טובה בעיקרון. שליטה טובה על הנשק. ותחמושת אביא. אפשר לראות בזה? בוא נראה במשחק חרטה או לא. אם אתה יורה בזרקור והוא לא מתפוצץ והאור ממשיך לזה, אז משחק חרד. סתם, לא, זה לא חייב, זה לא מחייב. מה זה יפגע באנשים האלו? הנה, בול בראש. אה, בבקבוק. איי, איי, איי. נו, באמת. אין פה כוונת מספיק טובה. אם היה פה כוונת אופטית... נו, יאללה, תן לו. טוב מאוד. חכה, חכה. תביא, פתח. יש פנס? אין פנס, אין כלום. מה זה הבונקר הזה? מה מוכר? לא מוכר כלום, אני לא מבין מה הוא רוצה מהם. זה מה זה הדבר הזה.
זה בטח איזה כוחות או משהו, קוביות האלה נראה לי, זה בטח איזה כוחות או משהו כזה, שאתה מכניס את זה לאנשהו, למוח או לא יודע לאן, והנה, פה אתה יכול לשדרג את עצמך. שייני. נוצץ. Makes me feel funny. מרגיש, עושה אותי את זה, מה, נו. גרום לי להיות מה, זה, נו, זה מצחיק. איפה הם שדרג אותך? זה? לא, לא יודע, בינתיים אולי אי אפשר. בוא נמשיך, בוא נראה מה זה המקום הזה, בוא נצא מהמקום הזה, מה זה? Black Reef. Must be the low season. הריף השחור. זה מה זה הדבר הזה, מחזיר קשר? This, I think. מצפן. מזה אתה פותח את החרטות האלה. לא זה, מה אתה לוחץ? אל אחד, אחי. קיצור, מכשיר שפותח דלתות. I don't know any damn code. Yo, hello? What the... קוד? מאיפה אני יודע לא קוד? Guess I forgot the code. Maybe I should go look for this code. איפה? איפה? Colt! Hey, is my name Colt? That's gotta be it, right? I don't feel like a Colt. All right, Colt, let's go find this code. No? צריך להתכופף. קוד, מאיפה אני יודע מה זה הקוד הזה? איפה אני מוצא את הקוד? כאילו חייב להיכנס לדלת הזאת? גם זה לא נשבר. מה הם קוראים? קר, הבנתי. כאילו קולד, קר. ג'וליה? זאת אבלה הזאת שרגה אותי. סטיק לייד. להרוג את קולד, אז קוראים לו קולד. למה צריך להרוג אותי? לא הבנתי. פה ריצה מהירה. מישהו שם? מי זה הנגן הזה שם? אתה יכול לבוא מאחוריהם או משהו כזה ו... עם סכין, אין לי סכין אבל. אין לי סכין. Revenant, baby! Woo! Someone's getting whacked. עריכת, איפה עריכת? שאני אתבלבל, זה עריכת. אופה. נעלם? That felt too easy. I've done this before, haven't I? מה זה המקום המוזר הזה? כולם רוצים להרוג אותך, אם יש מישהי שיורגת אותך ואתה מופיע כל פעם בדבר הזה בטח שיורגת אותך, באחרת הזה שם, בריף הזה. לשבור את הלופ. בטח צריך להרוג אותה בשביל לשבור את הלופ. רוב הסיכויים שצריך להרוג את הבחורה הזאת בשביל לשבור את הלופ, זה הגיוני. מה רואה כל שני ראשים לכל מיני שטויות? רואה, מה רואה? איפה החיים שלי? החיים שלי זה שם למעלה עיגול. פאק! Why can't I remember? איפה אני נמצא בכלל? מה זה המקום? זה היה פה כל קרח. מה, אני באנטרקטיקה? רוב הסיכויים שאתה באנטרקטיקה עכשיו, כי היה כל קרח מסביב. או בגרינלנד. זה מה זה הטיפוס הזה שם למעלה? אפשר לטפס? אי אפשר לטפס. אז מה, למה יש שם סטיק ליד למעלה? מפה אתה יכול לטפס. מה יש שם אבל? אין שם כלום. בינתיים ממש מוזר, לא הבנתי איפה אני בכלל נמצא, מה קורה, לשבור את הלופ. כדורים. אם יש פה כדורים, יהיה פה עכשיו עיריות או משהו, לא? מפה, מה פה? רימון? מה הוא מסביר לי? איזה נשק יש לו, מה? כאילו לסמן אותו ככה?
לא, איך זה היה? איך היה לסמן אותם? R1 זה כאילו לבוא לו בשקט. סלח מפה. וואו, מי יורה? מה זה כל הפרסומות האלה קושתי? מה זה, הזקות? תתין את הנשק. תתין את הנשק כבר, יעבול. אתה רציני? מפה מההתחלה, כל פעם מחדש לבוא? קיצור, מתחילים מחדש. מתחילים מחדש. החבר'ה פה ממש אגרסיביים. צריך פה ממש להיות בשקט. הלאה, אחד הלך. עכשיו החבר'ה פה. שלוש יש פה. שאלה אם זזים או לא זזים, איך אני ארוג את שלושתם, אני לא יודע. למי יש את הנשק? זה יש לו את הנשק. הם ילכו או לא ילכו? זאת השאלה. יכול להיות שהם ילכו מפה פשוט ואז אני יכול להתגנב בשקט. מה זה? טלפון. זה הסחדת. זאת איפה הולכת? הולכת לבודקה? טוב מאוד. צריך להתגנב. זהו, סוף הסיפור. מי עוד בא? איפה זאת שלך? הנה. זה בשקט שלך. מה זה זה? זה בית החיים. זה חיים. אתה, מה אתה מסתכל? מה זה? Hello. מי זה? Hello. Okay, look, Juliana. I don't know what I did last night. Exactly. But if you could just מה אמרת? I think we know each other. אני חושב שאנחנו מכירים אחד השני. Well, לא זרק כלום. A little hazy. My name's Colt. You want to kill me for some reason and I already know some fucking code, which I don't, and there's this loop and אתה צריך לשבור את הלוק, נכון? זה חיים. Fine, I'll break your fucking loop and whatever I did to piss you off, I'm sorry. זה חיים אחרי זה. Still there? We dated, didn't we? Just go inside the library. You need to see this. להגיע ל... איך קוראים לו? ספרייה? מה, היא גרה פה? לא מבין. יש פה מישהו בכלל בבית הזה או מה? איפה הספרייה? תגידי לי מה, איפה אני צריך ללכת? איפה אני יודע? שימי לי איזה אייקון, משהו במפה, יש פה מפה, אין פה מפה, אין פה כלום. מה זה? תחמושת. עוד תחמושת אבי. לא. מה זה הנשק המאפן הזה? מתי יהיה נשק כבר יותר סבבה? אני מחפש את הספרייה. אני מחפש את הספרייה, מה את רוצה ממני, המפגרת? איפה, איפה הספרייה? מפה באתי, אולי זה בקומה השנייה. אני בא, חכי שתי.
זה מה זה? ג'וקים? כל מיני גולות. בטח הם יכולים להתחלק על הגולות האלה, בטח אם אתה עושה איזה, הם נופלים על הגולות האלה, יכול להיות. זאת הספרה, כן? וזה פה? מה, תוקף תחרה יומה? יש לך מצלמות פה בכל הבית? איך את יודעת שאני מנסה להיכנס לשם? זה בטח כדורים, אתה מפזר פה את הכדורים או משהו כזה, ואז הם רצים אחריך, הם נופלים, יש מצב. אופה, איזה פרצוף. נו, איפה הספרייה? בטח הדלת היא שם. בואו נפגוש את האבלה הזאת, נראה מה היא רוצה. זאת הספרייה? נו, אני פה. אני מס... מה? זה? מי? מה זה הכוחות האלה? You always fall for the same old shit. Just once, please, can you try? Try your hardest to make this interesting. What the fuck is this? Mises, you're gonna get this bad attitude. You know, I usually make it easy for you, you ungrateful prick. But... this time I'll let you see yourself out. Yep, we dated. Why are you doing this? מי זאת בכלל? מה זה לא דודו יו? אשתו? לא. מאיפה אני יודע איפה הקוד? מה, אני צריך לחפש עכשיו את הקוד? מה? לקפוץ, לקפוץ, לאן לקפוץ? למים, אתם מפגרים? לשבור את הסרוכית? אבל למה שאני... אבל למה שאני אקפוץ? כאילו מה, יש לי עוד אופציה אחרת חוץ מזה? בוא נראה. סגור, אה, זה אופציה יחידה. היי, can you just tell me how to get out of here? What? No. בסדר, אני קופץ, יאללה, הנה, בום. זה עוד קול. Are you? Listen. Me? You wrote it on Black Reef. You already know the code. What the fuck does that mean? Are you dead yet? What? Pull me up. Man, you're heavy. The postcard, dumbass. You wrote it on the Black Reef postcard. You understand? Okay. I'm gonna drop wait, you now. Wait, no, wait. What the fuck? No, no. ירתה בו גם. אבל הקרטון, על הדבר הזה נמצא הכל, בטח מאחורה. על המכשיר הקטן הזה שהוא לוקח נמצא. אבל מה הכל שנייה, אתה קם פה כמו איזה דבר, מה זה זה? ופעם שנייה שאני קם פה. What kind of fucked up world is this? Okay, postcard, postcard. Get the postcard, get off this beach. כן, אה? נראה לך... כל כך זריז, אתה תרד, אתה תלך מפה? תביא את הנשק דבר ראשון, נשק, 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 יאללה, פתח את הדלת, זריז, זריז, פוסטקארט, בוא נראה מה רשום שם, קוד, איפה זה, גם שלי תביא, תביא, תודה רבה, נו, תסתכל, תסובב את זה, או מה, תסתכל מאחורי זה, מה, איפה הקוד? 1154, 1154? 1154, זה סם. 1154. Break some loops. אוי, שתקי, כבר. 1154. You want me to break it? You don't want me to break it. What do you want from me? Okay, it's been a pretty shitty morning. 1-1-1-5-4. טוב מאוד. Up down. Obviously. בוקר טוב! דיסק? זה רימון. מה זה הדיסק? הרימון, אתה צריך לזרוק אותו ככה...
שלא יתפוצץ לך ביד. ארבע רימונים יש לי. Why would someone put this? Whoa! מה זה הקלפים? What the fuck? Wow! Wow! סמי. Okay. What is this supposed to be? It's cold and weird. עכשיו יש לו כוחות מסוימים או מה? אתה יכול זה, אם הורגים אותך אתה יכול לקום מחדש. Okay. Here goes. Continue. אם הורגים אותך, אחרת הזה, הצמיד הזה, זאת אומרת שאם הורגים אותך, יש לך עוד פעם אחת לקום נראה לי. זהו, זה עברתי את המשימה, מה איך זה עובד? זה מה? זה כל השדרוגים. וואו, כמה דברים, נו, מה, איך אני שונא זה שהם ישר מספרים לך את כל הדברים האלה, זה כל החרטו שאתה צריך לעשות, בלה בלה בלה, זה כל המכשירים, הנה זה פה אתה יכול לשים את הדברים האלה, לנשק גם, שדרוגים? שדרוגים לנשק, אחורה, נקסט. איזה מסורבל, מה זה? מסורבל? יש לך פעמיים? Dorsey Square, second floor, Dorsey Square. How do you know where I am? You got cameras or something? I don't even know where I'm going. Sounds like you're angling for an invite. Different me. This cult done talking to you. You're not a cult. I like this jacket. I don't know if the jacket is it. כל הקטע שיודעת בדיוק איפה אתה הולך ויודעת הכל. אז מה, פה עוד קוד. מה זה המקום הזה? 1154? זה אותו קוד? אחד, אחד. מה, כל המשחק פה אותו קודים, למדתי. מה זה הדלת הזאת? No, I can't leave now. I'm just getting started. מפה באתי. בסדר. אז זה משימה חדשה, כאילו. זאת המשימה החדשה, מה זה? זה מפה של מה, של המקום? לא ברור בינתיים כלום. זה מה, אני יכול להיכנס לכל הדלתות האלה? זה מכה. חבל שאתה לא יכול לסרוק את השטח פה לראות אם יש מישהו בפנים, אין מישהו בפנים. נו באמת, זה כל שניה צץ הדבר הזה, מעצבן. מה קרה? עוד מכשיר, מה זה המכשיר הזה? אופה, מה זה? גיטרה. אי אפשר לעשות איתה כלום, אולי עם זה? לא. מה הקטע של הגיטרה שהיא ככה זה? זה מה זה? נשק? אתה יכול פה כמה נשקים, אתה יכול את הנשק הזה, אתה יכול את הנשק הזה ואתה יכול את הסכין, אוקיי. חבל שאי אפשר לשים שתי נשקים באות... אתה יכול להחליף? לזה קטלני. מי זה חופר בלי בה עכשיו פה? למה לקחת את הקלטת המזוינת הזאת? בינתיים לא ברור כלום. מה זה כל הדברים השקופים האלה? מה זה?
מי הרבי? עוד קוד. מישהו רץ או מה? מי זה? נו? מאיפה באת? אני לא הבנתי. לא הבנתי מאיפה היא באה בכלל. ואיך... את החיים... אופה, נשק טוב. שאטגן בטח. שאטגן בינתיים לא צריך, אני משתמש עם אלה, אבל אני צריך לנשק הזה מלא כדורים. מה יש פה? מלון. אני צריך להגיע למלון הזה? אופה, פה נראה לי נזרוק רימון. מה נתקעת? איזה סלטה עשית. מי עוד בא? הלאה, שקט. זהו? זה כל הסיפור? השאלה אם יש פה סייב או דברים כאלה, מה זה המצלמה הזאת? השאלה אם יש פה סייב, אני יכול לעשות סייב, לא יכול לעשות סייב. מה זה הדבר הזה? עוד קודים. הכל פה עם קודים או מה? זה נראה כמו איזה ארמון או משהו כזה. שם יש גם משהו. מקום ענק. מקום מאוד גדול. מקום מאוד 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 גדול. מאוד מאוד גדול. זה מה זה הדבר הזה? זה נראה לי אני יכול לנטרד אותו איכשהו, נכון? מה לא? אי אפשר לנטרל לזה? זה מצלמה. זה מצלמה על בדוק. השאלה מה עושים איתה? אלה יעשו לי משהו, לא יעשו לי משהו. סכתק איזה חשתת. איך את פוגעת בי ככה? צריך חיים דחוף. עכשיו זה מה זה הדברים האלה? שתוק. בוא תתפוצץ גם את זה. טוב מאוד. זה מה זה הדבר הזה? מכשיר, כן, זה, טוב. לא ברור בינתיים שום דבר, זה מה זה הדבר הזה? חיים דחוף. הנה חיים מצוין. שאלה אם הורגים אותי עכשיו פה, אני מופיע עוד פעם בטח במקום הדפוק הזה שם, בהתחלה. זה מה זה המקום הזה? מה לא? אין חשמל, אתה רוצה שאני אפעיל חשמל? זה גשר שאתה צריך להפעיל אותו, הבנתי. זה מה זה המקום הזה? לא רואים כלום. אופה. מה זה הדברים האלה? לפחות הנשק הורג פה אותם בשניות, זה מה שטוב. איפה הגעתי? זה הבית ההוא. טוב, חיים מצוין. חיים, כדורים, יופ. רוב הסיכויים, איך שאני חושב, צריך להיכנס לזה. זה מה זה, אפשר להיכנס לבו? צריך להיכנס לבלוק הזה, למלון הזה, מה שזה לא יהיה. בוא נה, כמה זמן גבר? 34 דקות, או...
אני לא יודע אם יש פה סייב, אין פה סייב, עכשיו כאילו אם אני יוצא מהמשחק, מה, אני מתחיל מחדש הכל? סגור. עוד קופסה כזאת, הנה, אתה רואה פה סגור, מה זה? נו, נכנסתי פנימה. לייזרים. זה הזקה בטוח. מה אני אמור לעשות? ומה אני אמור לעשות עם ההזקה הזאת בדיוק? איך אני עובר את זה? מפה אולי. תשחרר את זה. מפה אפשר להיכנס. סגור, סגור פה הכל. זה דבר ראשון. הלך. מי זה מדבר? למטה. או, כמה אתם פה, חבר'ה? יותר מדי חיילים יש שם, יש שם גם אחד עם נשק אוטומטי. זה הדברים האלה, מה זה? מקפיץ אותך למעלה? או, יש שם קאטלות. איפה אתה מתרוצץ? אין לי כדורים עוד שני. טוב מאוד. זה מה, זה שאטגן? אפס כדורים, איפה כדורים של הנשק? למה אין כדורים של נשק? מה זה שטויותן? זה עכשיו אני צריך להיכנס לכאן? איזה מקום מוזר זה, מה זה? וואו, מי זה? לא, יש שם יותר מדי אנשים, אין מצב שאני אשרוד שם שנייה אחת אפילו. שום דבר לא עובד פה. הנה, מהחלון אני יכול להיכנס. איך הם רואים אותך מקילומטרים? זה משהו מטורף. זה שאטגן, זה שאטגן, זה. מצלמה הולכת. עכשיו הם ישמעו את זה ויתחילו לבוא לפה, בטוח. הלאה. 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 שטקי. או, כל דיר, כל דיר, ראשי בלגן. שטופ. הופה. שאטגן, שאטגן אתה. שאטגן. כמה הם פה? חבל שזה לא מסומן, כמה אנשים יש פה. אם היה מסומן כמה אנשים, זה היה מצוין. זהו, נרגעו? ראש פה תחמושת מיליון. וואו וואו, מה זה? מה זה? מכונת עירייה?
זה מה זה הדבר, זה גם מכונת עירייה מסוים. בוא נה, יש פה מכונת עירייה אחי. איך אני מנטרל אותה? אולי עם המכשיר הזה. ככה. טוב, עכשיו זה שלי כאילו. עכשיו אני מכונת עירייה שלי, מצוין. אז אני יכול לנטרל אותם וזהו, להשתמש בהם. זה הכניסה. זה ירוק שלי. אתה יכול לקחת אותה גם? אל אחד? אתה יכול גם להרים אותם וזה? בונה, זה מגניב. זה מגניב. זה אחלה דבר. כמה כדורים יש פה טונה. טוב, בוא נמשיך. שאלה לאן אני צריך ללכת ומה אני צריך לעשות, לא ברור בינתיים. I'm feeling just fine. מה זה אנשים? או? לא, זה מה שיש לי. זה מחסן שנשקים כאילו מה? שבור את זה, מה? לא, תביא את זה. זה אחלה נשק בינתיים. יש פה כדורים ויש פה תחמושת לצבא שלם. שאלה מה אני צריך לעשות, לא הבנתי. אופה. שאטגן. וזה במקום זה. יש לי את זה. אופה, יש לי כמה נשקים פה. זהו, מצוין, הכל טוב. מה זה? זה נראה לי ניקח במקום זה. מה זה? L2. זה. מה, אני לא יכול לקחת אותה מהוויטרינה? זהו, בעיקרון פה סיימתי. מה עכשיו? לא הבנתי כלום. הנה, יופי, סוף סוף. מה זה הדבר הזה? שיט, maybe there's another way in. איך? להיכנס לפה? צריך להיכנס איכשהו לבית הזה. צריך איכשהו להיכנס לבית. צריך איכשהו להיכנס לבניין הזה נראה לי. מפה? מה זה המקום הזה? זה סיבוב. טוב, יש לי את המכונת עירייה בעיקרון. לא נראה שזה יהיה בעיה. שקט. בוא נזריז. איי, איי, איי. מי עוד? יש שם עוד מישהו בטוח. כי המוזיקה עוד ממשיכה לנגן. זהו? תביא, חיים.
הולד, להחזיק. אה, זה ממה לך ככה את החיים, קטלני. בוא נעשה פה רגע סריקה. אה, יש פה מלא דברים, אין לי חיים. חבל שאין לך חיים ככה בשביל שיהיה לך ספר למקרה חירום, מה? צריך להיכנס לבניין הזה עכשיו. איך שהוא תפס פנימה. אה, מפה, מהקופסאות. כאן. כאן. ופה. אה, זה הבית שלו. זהו. זהו, בקיצור עד לפה, המצלמה הפסיקה לעבוד. נגמר הסוללה של המצלמה, לא נורא, לא חשוב. אני מקווה שזה ימשיך מפה ולא מההתחלה, כי זה מבאס רצח. זהו, נתראה, ויאללה ביי.